שלום לדוב אברמסון, אומן וגם מעצב, אפשר לומר. אתה יצרת יצירה מאוד ייחודית, 613 נרות, שזה בעצם כמניין המצוות, תרי"ג מצוות. מה הרעיון הזה? הרעיון הזה הוא בעצם מעין איור למניין המצוות. מניין המצוות זה משהו שאנחנו מכירים בערך מימי הגאונים שהחליטו, זאת אומרת, יש כבר החלטה אמוראית שיש 613 מצוות, תרי"ג מצוות כולנו מכירים. נכון. ואנחנו... עכשיו אנחנו גם רואים את היצירה. אוקיי, כן, תמשיך. ואנחנו רואים שבמניינים האלה יש פירוט מאוד מאוד רב גם למצווה עצמה וגם לכל מיני הוראות שלה. מי חייב במצווה, מה חייבים מי שעובר על המצווה, איזה עונש הוא מקבל. ורעיון הזה באמת היה לתת ביטוי ויזואלי לסיפור הזה. להראות איך תרי"ג מצוות, אחד הדרכים להראות את תרי"ג המצוות. זו פרשנות שלך בעצם למצוות? אני משתדל לומר שזה לא פרשנות, כי כל מה שנמצא שם, גם מבחינה טקסטואלית, זה דברים שכבר קיימים. בעצם הטקסט שם הוא מתוך ספר החינוך. אני חושב שהפרשנות נוצרת מהמפגש המעניין בין המצוות. כמו שראינו עכשיו למשל מצוות אהבת ישראל, שזו מצווה מלאת הוד והדר, אבל ליד זה יש מצווה כמו מצוות בדיקת סימני חגבים, או כל מיני דברים נורא טריוויאליים, נורא אפילו מעלים חיוך כשאתה מסתכל עליהם, ואתה לומד ורואה שהרבה הרבה מהמצוות האלה שאנחנו תופסים כיהדות, הם דברים שאו כמעט ולא שומעים עליהם בכלל מכירים אותם, והמפגשים האלה הם שיוצרים את האלמנט המפתיע ולדעתי מעניין בין המצוות. אז פרשנות לא, אבל ביקורת, יש פה ניסיון למתוח? אני אגיד לך משהו מעניין, אני מקבל פידבקים משני סוגים שונים על היצירה הזאת. אנשים רבים רואים את היצירה ואומרים, וואו, אף פעם לא חשבתי שהמצוות יכולות להיות דבר כל כך נפלא, זה כל כך הרבה וכל כך הרבה פרטים, משהו כמשהו מאוד חיובי. ויש אנשים שאומרים, וואו, שמת לנו את המצוות כמשהו מאוד סדרתי, כמשהו מאוד תעשייתי אפילו, אנשים שקצת נעלבים ונפגעים קצת מהיצירה אפילו. אבל זה העניין, לעורר רגש אצל הצופה, ואני חושב שכמו בכל יצירת אומנות, מה שהאומן רוצה זה שהיצירה תשקף את מה שהוא חושב על העניין. וזה אני חושב שאולי הצלחתי להשיג ביצירה הזאת, שמה שהאנשים מגיבים זה מה שהם מרגישים על המצוות, ולא מה שאני, כמי שיצר את היצירה, דווקא מרגיש. אתה גם הצבת דף גמרא. כן, זה היה במסגרת הלימודים שלי בבצלאל. בשנה האחרונה, הפרויקט גמר שלי היה בעצם עיצוב חדש לדף גמרא. מה הרעיון? אני עוסק בחיפוש אחרי פתרונות ויזואליים חדשים ורעננים למה שאנחנו כבר מכירים כוויזואליה של יהדות. אני מסתכל פה באולפן למשל, וזה הבעיה היומיומית שלי. איך אנחנו מציגים משהו יהודי בצורה ויזואלית מעניינת וחדשה? כי כולנו מכירים את העניין הזה, אם לא תעשה פסל, שאנחנו מאוד מאוד דלים בעניין הוויזואלי. וזה מדהים לראות שגם אומנים ישראלים עכשווים ממעטים להשתמש במוטיבים יהודיים, על כמה שזה נשמע מפתיע. והחיפוש אחרי משהו שהוא מעניין, ויזואלית, מחדש, בעצם השינוי הוויזואלי, לא הטקסטואלי והפרשני, להראות משהו חדש, זה מה שאני מנסה ליצור, וזה גם בדף הגמרא מה שניסיתי לעשות. כאומן ומעצב, כל העיסוק שלך הוא תכנים דתיים, דברים שקשורים לגמרא, מצוות? אני בא מהעולם הזה, ואני בדיאלוג מתמיד עם העולם הזה, ואני לא מוותר לעצמי לרגע שאלה יהיו הדברים שבהם אני אתעסק, כי זה מה שמעניין אותי. אני חושב שזה מה שצריך לעניין, לא משנה באיזה ספקטרום אתה נמצא, של הקשת הדתית / ישראלית. זה דברים שצריכים לעניין אותנו, ואותי הם מעניינים, והדיאלוג הזה כל הזמן הוא זה שנותן לי את הכוח להמשיך עם העבודות. דוב אברמסון, תודה רבה לך. תודה לך.